היוש, אני מספטל, והיום אני הולכת ללמד אתכם קצת צילופים. לא משהו מורכב מדי, בעיקר שימוש בצנתרים, בשקיות זילוף, ואיך מכינים קצפת מתאימה לזילוף מושלם. בואו נתחיל. בשלב הראשון, אני שופכת לקערה כוס של שמנת להקצפה. ועכשיו אני מוסיפה לה בערך שתי כפות של אבקת פודינג וניל. הפודינג יעזור לה להתייצב ולהיות הרבה יותר נוחה לזילוף. אני הולכת להקציף את זה. יודעת שהקצפת מוכנה לזילוף, כשאני מקציפה אותה נשארים בסימנים, היא כבר לא חלקה, וכשאני מרימה את המקצף נשארים לי שפיצים כאלה יפים והקצפת לא נופלת. גם כאן אפשר לראות את השפיצים שנוצרו לי. כמובן שאפשר להקציף את זה גם במיקסר עומד, ואז זה יקרה הרבה יותר מהר. זהו, הקצפת שלי מוכנה, זה ממש לוקח לא יותר מדקה שתיים של הקצפה, זה קורה ממש ממש מהר גם בזכות הפודינג שהוספתי פנימה, ועכשיו אני מעבירה אותה לקערות ששמתי בהן מראש טיפה טיפה של צבע מאכל, ורוד כמובן. עשיתי ורוד טיפה יותר, פשוט שמתי קצת יותר צבע מאכל. ואחרון, סגלגל כזה פסטלי כמו שאני אוהבת. הקצפת שלי מוכנה, עכשיו בואו נעביר אותה לתוך שקית זילוף. איך אני עושה את זה בקלות? יש לי כאן שקיות זילוף. אני מתחילה בלבחור איזשהו צנתר שאני רוצה לזלף איתו. הבאתי כאן כמה דוגמאות. ותכף גם אני אראה את ההבדלים ביניהם. אני בשלב ראשון גוזרת פה חור קטן, פחות או יותר בגודל הצנתר, הקצה של הצנתר שאני רוצה להכניס פנימה, לא יותר מדי, כי אז הצנתר פשוט יצא החוצה בזמן שאני לוחצת לזלף, ולא קטן מדי, כי אז יחסה לי פה את השפיצים ויפריע לצורה היפה. פה אני גזרתי את זה קצת קטן מדי, אז אני פשוט מוציאה אפילו קצת וחותכת עוד קצת, אבל בזהירות, לא יותר מדי. תמיד אפשר לגזור עוד קצת, אבל אי אפשר להחזיר. איך אני ממלאה בקלות את השקית זילוף? אני אוהבת להשתמש בקנקן הזה, אפשר גם בכוס גבוהה. סוגרים פה את הקצה בשביל שזה לא יזל פנימה, למרות שהקצפת די יציבה, לא ממש חייבים. ואני מלבישה את זה על הקנקן, ואני לוקחת את הקצפת, נתחיל מזו, ופשוט שופכת פנימה לתוך השקית. וזהו. עכשיו הקצפת כבר מוכנה לזילוף. בחרתי עכשיו את הצנתר הזה, שהוא נקרא כוכב, ומה שהוא עושה, צעד גים רגע, נגיד והייתי מזלפת איתו עכשיו על קאפקייק, אז הוא עושה מין כוכבים כאלה יפים, או אפשר לעשות איתו גם פרח. אני מזלפת איתו קצת כוכבים על העוגה, ככה מפוזרים בצורה יפה, תראו איזה שפיץ יפה יוצא לזה. בואו נדבר רגע באיזה שמנת בעצם משתמשים. אז אני הכי אוהבת להשתמש בשמנת להקצפה, 38% שומן. היא לא מתוקה, היא ניטרלית, היא מאוד טעימה לי. השתי כפות פודינג שהוספתי, הם ייתנו לה את המתיקות שהיא צריכה בשביל הציפוי. אני הכי אוהבת להשתמש בה. אבל אפשר להשתמש גם בשמנת מתוקה, ואפשר להשתמש גם בשמנת צמחית. מה ההבדלים ביניהם? שמנת מתוקה או שמנת להקצפה,
הקצב הזה לפת אותם מיד מיד אחרי הקצפה, אחרת הן מאבדות את הגמישות, ואז כבר לא היה לנו את השפיצים היפים האלה. ממש אחרי שאני מסיימת, אני ככה לוקחת עוד את המטרפה, ואני בוחשת אותה מעט, ואז היא גמישה ומאוד נוחה לבילוף, אבל צריך לעשות את זה לכל היותר כמה דקות אחרי ההקצפה, אחרת היא מאבדת את הגמישות וכבר היא תתחיל ממש להישבר. לעומת זאת, קצפת צמחית לא מאבדת את הגמישות. אפשר לזלף איתה גם חצי שעה אחרי ההקצפה, וידיים גמישה. כל מה שצריך לעשות זה לקחת את המטרפה ולתת לה עוד פחישה קלה כל פעם אחרי שמחכים, ואז היא הופכת להיות גמישה מחדש. אבל פה זה כבר עניין של טעם. אני בחרתי פה בצנתר אחר, שהוא נקרא כוכב סגור. הוא מזלף לי כוכבים קצת אחרים, ואני יכולה לעשות איתו גם ורדים. בצורה כזו, אני פשוט מזלפת בצורה מעגלית. עוד נעשה את זה, נעשה פה כמה ורדים על העוגה. עוד אחד פה. נעשה עוד אחד באמצע. אחד פה בצד. אחד קטן פה. הצנתר הבא הוא הצנתר המשונן הזה, שהוא כמה מפתיע גם עושה לי כוכבים אבל קצת אחרים. בואו נראה אותו משחילה, ממלא אותו בקצפת ועושה איתו תלוליות יפות כאלה. אני חוזרת רגע לראשון ואני מוסיפה עוד קצת כוכבים. הקצפת, כבר רואים שהיא חיכתה הרבה זמן וכבר אין לה שפיץ כזה יפה, לכן צריך למהר עם השימוש ולנסות להשתמש בה ממש ממש בסמוך להקצפה. נעשה גם כמה כוכבים כאלה, הפעם בלי לסובב אלא פשוט ללחוץ ולהרים. לוחצים ממש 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 בקלות. קרם אחד, קצת יותר סגול. והפעם בחרתי בצנתר כזה, שהוא כוכב עם שפיצים ארוכים כאלה. ואני אעשה איתו עוד כמה זילופים חמודים. אני רוצה לראות לכם עכשיו טריק, שאם אני רוצה עכשיו לעשות עוד איזשהו פרח או כוכב, אני לא רוצה להחליף שקית זילוף, או לעשות עוד אחת, או להכין עוד קצפת, אבל אני כן רוצה שיהיה לי שני סוגים של כוכבים. אז אני לוקחת את השקית עם הצנתר הזה, ואני לוקחת צנתר שהוא בקוטר יותר קטן מזה שכאן, אני פשוט מלבישה אותו ככה, אני מחזיקה אותו עם האצבעות, ואני יכולה לזלף בצורה כזאת. לקחתי עכשיו את הצנתר הזה, שהוא כוכב סגור, ואני פשוט לוחצת, ויוצאים לי מין כוכבים כאלה מאוד מאוד משוננים. אני אעשה קצת קצת פה בחיבור למעלה, בשביל להסתיר את החלקים שיצאו לי פחות ישר ויפה. עכשיו אני בעצם מסירה את הצנתר שהחזקתי, ואני יכולה להמשיך להשתמש בזה כרגיל. יש לי פה עוד קצת קצפת בצבע כחול עם צנתר עגול, אבל אני לא רוצה לעשות זילוף עגול,
ולכן, כמו שהראיתי קודם, אני מלבישה עליו את הכוכב הקטן הזה, ואני אזלף פה כמה כוכבים קטנים. אני רוצה להראות את ההבדלים בין סוגי הצנתרים השונים כשמזלפים איתם כוכבים או פרחים. נניח ורוצים לזלף קצפת על קאפקייקס. הכוכב הקטן הזה עושה לי כאלה נשיקות. זו הערימה. יש לי פה את העגול שייתן לי נשיקה חמודה כזאת, ואם אני רוצה לזלף אותו על קאפקייק, כך הוא יראה. כוכב סגור, נשיקה. הכוכב המשונן, תן לי נשיקה כזו יפה. וכמובן אמרנו שהכוכב הסגור, נראה אותו פה. כוכב ו... שנה. העוגה שלי מוכנה. זוכרים את החורים האלה? אז זה הזמן למלא אותם בפנינים. עשויים משוקולד כמובן. בכל מקום שאין לי בו שפיץ יפה, אני פשוט שמה בו פנינה. ואיך אפשר? בלי ספרינקלס כמובן. יום הולדת שמח.